אין אור, אין אור בתוך הבטן. אבל דניאל הייתה כזאת קטנה, מיצי כזאת. והיא לא ידעה אפילו לדבר שהיא הייתה כזאת קטנה. בכלל לא היה לך אפילו שם אחת לא הייתה. בכלל לא, אפילו לא היה לך פה. עוד לא גדל לך פה שהיית כזאת קטנה. והיית בתוך... נכון, בתוך הבטן שמה של אמא. ואז אמא גילתה שהיא בהיריון. והיא הייתה כל כך שמחה. ואמרה, אומייגאד, יש לנו עוד בייבי בתוך הבטן, כי היה את דיוויד, והיא אמרה לאבא, אבא, יש לנו תינוקת בתוך הבטן. ואבא שמח כל כך, ואמר, וואו, איזה כיף יהיה לנו. ודניאל חיכתה בפנים עם המון סבלנות. בינתיים שהיא חיכתה, אמא אכלה. ואכלה, ועוד אכלה, ועוד קצת אכלה. אמא מה אכל? קפקייקס. וגם ברוקולי? גם ברוקולי. המון ברוקולי. וסלט. נכון. כן, וגם הרבה פירות. כן, וגם שוקולד אבל? גם קצת. קצת, לא הרבה. מדי. ואז שאמא אכלה, אז הבטן פתאום גדלה וגדלה. And the tummy got bigger and bigger, כמו בלון. ואז היא הייתה כזאת גדולה, הבטן של אמא, שאמא בכלל כמעט לא יכלה לזוז. ואז דניאל הייתה בפנים, אבל כבר דניאל לא היה לה מקום, כי גם דניאל גדלה עם הבטן של אמא כל היום. ודניאל ישבה ככה, בפנים. בתוך הבטן של אמא היא הייתה, והיא לא יכלה לזוז. She couldn't move. לא היה מקום, היה חושך, והיה מאוד רטוב. ודניאל שמעה את דיוויד קורא לה, ואת אבא, והיא רצתה לשחק איתם, אז היא רצתה לצאת החוצה. נכון? מה עשית לי, אמא? בעטת לי אמא בבטן? מה עוד עשית? נתת לה? בוקסר? אגרופים, נתת לה אגרופים ככה בתוך הבטן, וגם בעיטות בתוך הבטן, ואמא הלכה ברחוב, הלכה, ופתאום, אוי, היא הרגישה כאן בעיטה בצד ימין, ואחר כך היא המשיכה ללכת, ואוי, גם בעיטה בצד שמאל, ואז היא התקשרה לאבא ואמרה לאבא, אבא, נראה לי שהבייבי שלנו רוצה לצאת החוצה, דניאלי. ואבא רץ הביתה, לקח את אמא לרופא, והרופא הוציא דניאל. ודניאל הייתה כזאת קטנה, חמודה. אבל מה שקרה זה שדניאל התחילה לבכות. כמה לבכות? הרבה? כן. ואז אמא אמרה, אוי, אולי שדניאל בכתה ככה, וואי. אמא אמרה, אוי, צריך לתת לה לשתות. She needs to drink, she needs to eat some milk. וידעת עליו, לשתות. ואחר כך, עוד פעם היא בכתה. ואמא אמרה, אוי, עכשיו צריך להחליף את הדייפר, אבא. והחליפו לה, וזה היה קצת מסריח. ואחר כך, היא רצתה לשתות, היא רצתה לאכול, והיא הייתה קצת חולה אחר כך. ואז אמא אמרה לאבא, תראה, דניאל שלנו גדלה, והיום כבר דניאל בת 3, והם עושים לה יום הולדת. עכשיו תראו כמה שיניים יש להם, ועשית את כולם קרי להם. ראיתם כמה שיניים נגלו להם? המון שיניים, היא יודעת לדגוס מאוד טוב את האוכל. יש לך גם משולש, כן, בלמטה. נכון, בשיניים האלה פה למטה יש לך משולש קטן ככה. מאוד חמוד המשולש הזה. ואז אנחנו עכשיו רוצים לבלבל את אמא. לבלבל את אמא? ואת אבא או ביחד את שתיהם לבלבל? רק את אמא מבלבלים? נראה אם אמא יודעת תתבלבל, נראה אם היא מכירה את דניאל טוב. בטח.